מורון ראש הישיבה שליטה. דבר מאוד אפשר. אנחנו כמובן דבר שזה קובע הרבה דברים שכן שאנחנו יודעים שאתה בוקר כל הפעמים בו. אנחנו יודעים לכתוב עלי. כל עם בוקר חיים בו. אם יש מועצה ראש העיר שיותר נצטרך מאחרת, אנחנו קיבלנו את התורה מסיני, והרבה שנים כל אחד יודע. בכל זאת, היה תרי"ג מצוות, היום אין תרי"ג מצוות. חפץ חיים עושה קונטרס, אז הוא מסביר שיש רק נדמה לי 76 מצוות היום. ברובם היה נגרם משהו מסביב שקיים בארץ ישראל, יש הרבה בארץ ישראל, העיקר מסביב. על כל פנים יש 76 מצוות ממני, כך הוא אומר, 76 או 77. נו, זה המצוות האלה כבר, מזה אי אפשר להתקיים. בלי תרי"ג מצוות אנחנו חיים כבר בגלות, כל כך הרבה שנים בגלות, אי אפשר לקיים את המצוות האלה, אבל 76 מצוות זה מוכרח לקיים. והכי חשוב שלהם זה מצוות קידוש השם. קידוש השם זה עד כדי כך, בעצם חילול השם, והאיש אחר כל כך חמור, אני אזכיר דבר כזה, כתוב בספר שער השיר והמדינה. שער ג' עוד פעמי, כתוב ברום רבותינו זכרנו לברכה, ויעקב משנה. מה בעניין מה שכתוב במשנה, אוי שער אל תתרבי, אספני לחם חודשי, ונגע וכיחשתי ואמרתי לי השם, ונגורי שגנבתי ותפסתי שם אלוקות. השני הוא כושר מהראשונה, הדבר השני, מה שהוא אומר, גנבתי. אומר, למה? כי כל שנאמר, עד איש ישראל כל מאשר לקימי גילו הולכי ימדו, והאחים מלכם שלי, ופנאי, ושם כל שעוד חלוי. זאת אומרת, שאוינש, אני ברשקת בביני, חומו לאוינש שאינו הרמנזורה, ושביחים מהשם. חידש שישאלו בן אדם, מה יותר חמור? חילו השם ולדורה? ולדורה, אנחנו לא נקרא אחד משמעת חמור ולפעם, אנחנו חילו לא, חילו השם יותר לא אומר לי. לא מצאתי מי שיכול לדבר בעניין, אבל אין לו מישהו מבין הראשונים, אחרי מישהו הרג בו, והוא אומר שחילו השם יותר לא. וכן, כל אלה יודע, אם אחד תומך בנשימה שלא כל כך מכירה חירה, זה נקרא חילול השם. חילול השם הכי חמור שיש. וכן, מי לא יבין. יש כאלה אנשים שחושבים שאפשר לעשות קצת יותר קל. אם אחד מפלגה כזאת, אמרו פעם לחניש, מה יש? בינוני גם לא כל כך רע, אם אדם הוא בינוני, הוא לא הכי סדיק, הוא בינוני, אבל כן, בינוני גם, אבל שיטה של בינוני, זה לא. אם אחד למשל, דוגמה, יש מכל ישראל יודעים בשבת, שמים על השולחן מפה יפה. וכל שם, אחד איפה זה רייסה, רבונו, איפה יש, אנחנו לא באמת מזכיר קצת, אבל זה דיסו רייסה, דיסו רבונו, תעשי בלי, מה יש? לא, זה סימן שהוא עושה הרגע, זה לא טוב. אפשר דבר, בכל דוגמה, מים האחרונים, כתוב, יש כאלה שלא, בדרך כלל רוב האנשים לא כל כך עם מים האחרונים. הפנים, כמעט יש כאלה שאומרים שלא כל כך מוכרח המאה מזמנו חלוקה, אבל כל פנים אחד יבוא ויגיד מפלגה
שמיים אחרים לא יקרו. מה יש? הרי האיש הוא כל כך אמור? לא. כזה דבר זה נקרא, הוא סוצר מהתורה. אנחנו השם, הרבה אי אפשר. אנחנו צריכים לדעת, כל מי שרוצה לדעת להחזיק את הקרישקה, את הפרק, צריך ללכת בלי בינוני, בלי לעשות כאלה קולות, לא קולות, צריך לעשות קולות, אולי הקולות, אם יוכי תעשה את זה לא נורא, אבל שיטה של קולות, כל אחד צריך להתחזק, שכל ישראל יישארו, כמו שהיה ממישהו רבינו מסיני, מכוח החולים וכל דרך ודבר, וכל דבר צריך לדבר בהשוואה, צריך להסביר למי שרוצה לעשות כמו שהתורה אומרת, בלי שום קולות, רק לא יכול לעזור, חד קושר חילונים ודאי עשו, גם אחר עשו, רק הם לא שורצים שעזר את הקולות, שיפו על זה, כל אחד ואחד, ברוקר, בגלשנר, בוסקר, על זה, גולה, מישהו זה אומר, אין לו מסתכל.